תקיפה מינית היא תקיפה בעלת אופי מיני המתבצעת כלפי אדם אחר ללא הסכמתו או בניגוד לחוק. תופעה חברתית רחבת היקף הכוללת אונס, מעשה סדום, גילוי עריות ומעשה מגונה. זה היה סלע בקיץ של 1980, הייתי בת 12. באתי מהכיוון הזה, עליתי למעלה, רציתי ללכת הביתה, מאחורי הסלע הזה. פה היה מקום אחר, פה היה מקום שאפשר היה לעבור יותר טוב, וזה היה. בן אדם בא מהכיוון ההוא, אמר לי, לקח אותי מאחורי הסלע הזה, שאלתי אותו מה אתה עושה לי, הייתי בת 12, בת מצווה. אמר לי שום דבר, אני לא עושה לך כלום. אז ירד לי המון דם, המון דם, ואז הבנתי שאני כבר לא בתולה, ועברתי אונס. לא הייתי מתקשרת, הייתי מורידה את הראש, הולכת למטה, מאוד דחויה, מאוד לא... לבד? לבד. חושבת שזה רק קרה לי וזהו זה. בנושא של אונס, אני לא יודעת כמה אתם יודעות, אבל יש את הנושא של הפרוצה ויש את הנושא של הנזירה. אני לקחתי את התפקיד של הפרוצה. זה השלכה של האונס. אני התנהגתי כפרוצה, אני שכבתי עם גברים בלי הכרה, זה השפיע על כל מהלך חיי. נפגעתי מאוד מההתנהלות הזאת ומההתנהגות הזאת כפרוצה. מספר שנים לאחר האונס, אפשר לומר שליאת הגיעה לתקופה הטובה שלה בחיים. היא התחתנה באושר וילדה ילד בדיוק כפי שרצתה. אני רוצה להצטרף אל כולם וללכת בלעדיך. אני רוצה להתעטף בכל הבגדים שלא לבשתי שנים, לפתוח לרווחה תריסים חלודים ולצרוח, רוצה להיות חופשייה, לא תלויה. ליאת החלה ללכת לפסיכולוגית בשם לבנה כדי לתקן את חייה ולהתגבר סופית על המקרה. אני הגעתי ללבנה בגלל הבן שלי שהוא הותקף בקיץ של 2006. תראי כמה זה סימבולי. הוא אמר לי שהגרוש שלי נגע לו בעבר המין שהיה קטן וגדול. כי אונס בשבילי זה רצח של הנשמה. רצחו לי את הנשמה פעמיים. גם בזה שהבן שלי נפגע מינית 4 שנים מגיל שנה עד גיל 4, וגם אני האונס שלי. אז מה, אני עכשיו קורבן של 2, גם שלי וגם של הבן שלי. של מי הילד? כאילו... של הגרוש שלי ושלי. אבא שלו עשה לו את זה? כן. כן. מה קורה איתו, עם בן אדם הזה? זה לא מעניין אותי. את לא בקשר איתו בכלל? אין לי קשר איתו, לא רוצה להיות איתו בקשר, ואם יכולתי לשרוף את ערכנו ראיון קצר עם בנה של ליאת, אך היא לא הסכימה לחשוף אותו, אלא רק לשמוע את קולו. הזמן מסמן לי, זה הכל שאריות של החיים. מה שלומך? בסדר.
אפשר לשאול אותך כמה שאלות? כן, את יכולה. אתה אוהב לגור רק עם אמא? כן. אבא חסר לך? לא, בכלל לא. אני לא מתגעגע עליו. למה לא? כי הוא בן אדם רע. אני לא אוהב אותו. מה הוא עשה לך? הוא נגע בי ואסור לו. אתה סולח לו? בכלל לא. אני לא רוצה לראות אותו אף פעם. אתה רוצה שאני אמסור לו משהו? תגידו לו שאני לא סולח לו ושאני כועס עליו. היית רוצה לחזור אחורה ולתקן את זה? לא, אני לא צריך אותו. זה היה בכפר סבא, איפה שאני גרה. אני הייתי קפואה לגמרי, לא הגבתי. יום למחרת התקשרתי לאלי, אגודה לזכויות הילד, ואז הוחלט שהגרוש שלי לא מתקרב לילד, לא רואה את הילד. אני לא ניסיתי להתאבד עד עכשיו, ולא ניסיתי לפצוע את עצמי, ופתאום אני מוצאת את עצמי דווקא במקומות האלה. מה זאת אומרת עד עכשיו? ניסי? זה, סימן, אני לא יודעת, זה ייראה בסרט. תני לזום רגע. זה ניסיון התאבדות שלי בסוכות. האחרון, 2009. זה למשל את לא היית רואה אצלי, נגיד לפני שנה, שנתיים, 3. תשמעי, אונס זה דבר נורא כואב. וכשאת נפגעת כפול, כשהבן שלך נפגע גם, וכשהוא בא ואומר לך משפטים כואבים, אז את נשרפת מבפנים, את רק בן אדם. זה רגע של חולשה, אני מודה, זה רק בן אדם. זה נורא כואב, זה שורף, זה אושוויץ בנשמה לכל החיים. זה שריפה ענקית כזאת שאני לא יכולה לתאר לך אותה במילים אפילו. את רואה בן אדם לפנייך, אבל זה לא בן אדם מאושר עד הסוף. זה לא בן אדם שלם עד הסוף. כשאני הולכת ברחוב ואני רואה אנשים, אני אומרת, טוב, מי עברה אונס, מי לא עברה אונס. זה לא שאלה שאת תשאלי את עצמך, או החברות שלך ישאלו אותה. זה לא שאלה רגילה. את מגדירה אתכם למשפחה רגילה? לא. מה זה משפחה רגילה? זה אבא, אמא וילד? אז אין לי את הצד שלנו. בדצמבר 2009 בנה של ליאת נלקח ממנה על ידי לשכת הסעד. והתקשר? לא מתקשר אליי, הבת שלי לא רוצה אותי. אני רוצה לדבר עם הבת שלי, לא אספר. עם הילד הקטן שלי. תתקשרי אליהם. לאן? הם לקחו אותו, אין לאן, הם נתקעו אותו ממני. הילד שלך במצב לא טוב, הילד שלך מתפרק, הילד שלך ככה. אני רוצה את הבן שלי, פתאום לא רוצה לדבר איתי. פתאום הילד שלי לא רוצה לדבר איתי, ילד שהיה רגיל אליי 7 שנים, פתאום כלום, שום דבר. הילד שלך במצב לא טוב, המטפל אומר שהוא בסדר עכשיו, שהוא לא רוצה לדבר איתי. בן שלי, מה אתם עושים לו? מה אתם עושים לו? ילד שלי. איך התאהבתי עכשיו במדינה? לא רוצה לדבר איתי, קוסם של המדינה הזאת. אני כבר לא יודעת מה לעשות, אני משתגעת. רוצה את הילד שלי. אני רוצה לדבר עם הילד שלי, אם הוא כועס לפעמים לדבר איתו, להעביר לו עניינים, לראות את הילד, לדבר איתו. אמא, אני משתגעת, אני רוצה את הבן שלי. קוסם של המדינה הזאת! 1 מתוך 3 נשים עברה תקיפה מינית. 1 מתוך 6 ילדים עבר תקיפה מינית. 1 מתוך 6 גברים עבר תקיפה מינית. 20% בלבד מהנשים הנפגעות בישראל תדווחנה על כך במהלך חייהן. על מנת לצמצם את התופעה המוכרת, חשוב לזכור ולהישמע להוראות הבאות. ללכת בדרכים מוארות. לא ללכת בדרכי קיצור מסוכנות. ללכת בקבוצות בשעות הלילה. לא לתפוס טרמפים. להצטייד באביזרי הגנה כמו גז מדמיע או שוקר חשמלי. ללמוד דרכי הגנה עצמית. ישנם מספר איגודים המטפלים בנפגעי תקיפה מינית. עלי, האגודה להגנת הילד.
1202 ו-1203, איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. אנא שמרו על עצמכם. היא יודעת, אנשים תמיד אומרים לה, אנשים רק מתערבים לה, מה ללבוש, מה לאכול, מה נכון, מה לא נכון, מלחשים מה הם חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, איך עשו כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי, תלמדי ותראי איך ברגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי.